Hine lo yanum velo isha shaymer Israel. תמיד אמרתי הפסוק הזה. זמנים נוראים היו שמה. והיה שמוע, בא אחד מנהל מגרמניה, מחפש לעבודה. אמא בכתה, התחננה עליי. הדי, תלכי גם את. את עוצירה, את מוכרחה להישאר בחיים. אני אמרתי, לא, אני לא הולכת. מה שיהיה איתך יהיה גם איתי. ישרפו אותך. יקחו אותה בגז. אמרתי, לא אשפט לי. אמא עוד התחננה ועוד, אמא בסוף אומרת, את יודעת מה? אני גם אנסה. אני גם אנסה. אני הלכתי ראשונה, התחבטתי את אמא שלא יראו אותה כל כך. אותי לקחו לעבודה, פתאום אני שומעת, אומרים לה, גצוריק דו אל תהקס, תחזרי מקשפה זקנה. בת 43 הייתה, אבל מוזלמן, מכשפה זקנה. אני הייתי כבר בקבוצה של עבודה, הגרמנים ככה עמדו עם הרובים. אני לא הסתכלתי ימין, אני לא הסתכלתי שמאל, לא היה לי אשפט, ברחתי משמה בחזרה לאמא. אמא התחילה לבכות, מה עשית? מה עשית? למה ברחת? עכשיו ישרפו אותך גם. אמרתי, לא אשפט לי. אז כבר לא היה לי אשפט. רק ביקשתי מהשם שלא יפרדו בינינו, שאנחנו יישאר ביחד, או בחיים או במוות. קיוויתי אדוני, קיוויתי נפשי. אם אמיצה אשר נלחמה כלביאה על בנותיה, והצילה בזמן השואה, בגבורה ובמסירות נפש ובאומץ רב, שרדה מזעזבאות אושוויץ הנוראות. מתי היינו באושוויץ, תמיד היא אמרה, ריבונו של העולם, איפה הביאתי אותך? אמרתי, מה את הביאת אותי? לקחו אותי.